ממשית וחוויה שהיא עם נוכחות, משום מה איזו מחשבה דמיונית תעתוע מופיעה, היא גונבת את תשומת הלב, ואז מה שקורה בעצם שמזהים את זה וחווים חזרה את עצמך, פתאום זיהית שהחוויה לא לעולם לא נעלמה. כל מה שקרה, המחשבה גנבה את התשומת לב, ואז לא הייתה את החוויה, ופתאום היא נעלמה, והחוויה, כי היא לא חזרה. לא, היא לא זזה, היא לא השתנתה. וככה זה גם ביום יום, כשאדם לא יכול לראות את המציאות, כל מה שרואה זה את המחשבות שמופיעות, ונראות לו אמיתיות, אמיתיות, וזה המציאות מבחינתו. מה זה המציאות אצלו? זה החלום. רק מה, לרגע התודעה יוצאת החוצה, קולטת את המציאות, נכנסת, יוצאת כל כך מהר נע, שזה מתעתה. כי זה נראה כאילו יש עתיד. וזה נראה כאילו יש עבר. ואף אחד אין לו הוכחה שיש עבר חוץ מזיכרון. ולאף אחד אין הוכחה שיש עתיד חוץ מזה שהוא מדמיין את זה. וזה שמישהו אחר גם מדמיין את זה, זה כבר מוסכם, קולקטיבית, שהחלום הוא אמיתי. כן? נקודת הפתיחה, זה אמין, זאת האמת. כן? ולמרות שהחיים רק חווים את זה עכשיו. אתה יכול לדבר על המעבר בין לחוות את עצמך כאותו שקט שלא זז כאובייקט. זאת אומרת שאפשר להבחין שיש איזשהו כמו רקע של שקט בלתי משתנה, ובין להיות השקט הבלתי משתנה. לא כל כך מבין. לחוות את השקט זה הדבר היחידי שזה חוויה ישירה. לדעת שאתה השקט זה הכוונה. וכאילו יש חוויה שיש שקט בלתי משתנה, אבל אז אני לא יודע אם זה בא לאחר מכן או תוך כדי, אז זה כאילו לתפוס את השקט כאובייקט. אז יש, אני שתופס את השקט, יש את השקט בלתי משתנה כאובייקט. אבל אני מבין שבעצם האמת היא שאין הפרדה ביני לבין השקט. השאלה אם יש איזשהו מעבר שקורה, ואם כן, אז מה המרכיב שמשתנה? ברגע שחווים את השקט, שיכול להיות כבר שאתה חווה ויש זיהוי, ואז מחשבה מופיעה, ומה, בגלל שה... הרגל שלה לקחת בעלות על משהו שהיא לא, היא לוקחת בעלות על השקט, או היא אומרת, כן, אני יודעת שאני זה השקט, למרות שהמחשבה היא לא השקט. כן? כי השקט לא יגיד שום דבר, הוא דממה מוחלטת. אז מה שקורה, המחשבה אומרת אני גוף, רק היא לא גוף. כן? היא לא גוף גשמי בכלל. היא מדמיינת גוף, ואז זה נראה כאילו הוא גשמי. ואותו דבר היא אומרת, אני חווה את השקט, או כשהיא מופיעה בתוך השקט, יש חוויה של שקט, ואז המחשבה מופיעה בתוך השקט, אם החוויה לא מספיק יציבה, בעצם אז אני אומר, רגע, אני עכשיו חווה שקט, ואני רוצה לחוות את השקט יותר מזה, זה תעתוע המנטלי של המחשבה. אז הצורה בעצם, המעבר שקורה, זה רק אם אני אבחן רגע מי זה אותו אני שחושב את זה. וכשאחרי השאלה הזאת, אם אין מחשבה, החוויה הישירה היא של עצמך ללא מחשבה. מאוד חשוב לחוות את עצמך ללא מחשבה בכלל, כי מי שאתה הוא חסר מחשבה. ואז מחשבה מופיעה, השקט לא מודע למחשבה. שקט מודע רק לעצמו. ברגע שהמחשבה מופיעה, היא בעצם רואה את המחשבה עצמה.
בגלל זה יש תחושה שאני רואה את המחשבה. עד כאן זה בהיר, ואם הקטע האחרון לא בהיר, אני אסביר. המחשבה היא רואה את עצמה. מה זה אומר? בתוך מחשבה יש תופס, נתפס ותפיסה. כמו שהעין, העין תופסת את החפץ שנתפס, נכון? ויש תהליך של תפיסה. כל הדבר הזה בין האובייקט לעין והתהליך של הראייה קורה איפה? בתוך העין עצמה, נכון? כי אם נוציא את העין, העין שתופסת והחפץ שנתפס והתהליך של התפיסה נעלם. ככה זה קורה בחמשת החושים. אותו מנגנון שקורה בחמשת החושים, האמת היא קורה בעולם המחשבות. במחשבה, כל מחשבה יש תופס, נתפס ותפיסה. כן? אז יש משהו שרואה את המחשבה, רק זה בעצם נפרדות. של אני תופס מחשבות אחרות. אני תופס את המחשבה. אם תשימו לב, מספיק שיש זיכרון של משהו, יש אני שנזכר. רק לא רואים, לא רואה את האני הזה. כי בתוך הזיכרון הזה יש תופס, אני, שתופס את הזיכרון שנתפס, ויש שם איזה משהו שרואה את זה, את התפיסה. רק זה בעולם המחשבה. לכן, כולם רואים את המחשבות שלהם. אדם נוהג, כמעט רוב האנשים, רק מישהו שבאמת בתרדמה קלה, הוא, אם תשאל אותו, אתה מזהה בך שיש לך מחשבות, תגיד מה המחשבות. הוא רק קולט את האובייקטים של העולם. בסדר, זה יכול לקרות. רק הרבה מהאנשים יכולים לדווח שהם רואים את המחשבות. זה שהם רואים את המחשבות, זה לא שהשקט רואה מחשבה. השקט מאיר, כן? כי זה, השקט בעצם הוא מקור של אור, הוא מאיר את עצמו וכל מחשבה שמופיעה. רק משהו שמאיר הוא לא רואה. הוא מאיר את הנראה והמחשבה רואה בעצם את עצמה. מה שלא בהיר זה בחוויה. בחוויה יש בהירות שאני מאירה. זה חוויה בהירה, אני מאירה. ו... אם אני מאירה רק... אם אני מאירה את עצמי בזכות עצמי, כי אני מי שאני מודע רק לעצמו בזכות עצמי, ולא מודע למחשבות. איך זה שמחשבה, איך זה שהמנגנון הזה של התופס והנתפס במחשבה מופיעים? איך זה שיש מונח שנקרא העד? אם מי שאני... כי האדם הנאור בעצם ממקום שכולם מתחילים זה חשיכה, בורות, שכחה, שכחתי את עצמי. עכשיו, שכחתי את עצמי, אני מאמין שאני חפץ, גוף פיזי, ואז יש חפצים של העולם. עכשיו אני יוצא בעצם חפש את ה... את עצמי דרך החפצים של העולם. כי עצמי זה בעצם עושר עילאי, שקט אינסופי, כן? נצחיות שהיא מודעת. עכשיו אני מחפש את עצמי בחפצים של העולם, וכמובן לא מצליח למצוא את עצמי. כל מה שאני מוצא זה חוסר סיפוק, סבל, חוסר מנוחה, בדיוק הפוך אני חווה, כן? רגעים שהתודעה נחה, אני אומר, וואו, שקט, או אני חושב שזה כתוצאה מהחפץ, ואני ממשיך לרדוף אחרי החפץ, כן? עכשיו, אז האדם הנאור מבין שהמנגנון הוא כזה, עכשיו, בדרך חזרה שהתודעה מפנה את המבט, אז אם אני מפוקס על החפצים של העולם, אז שלב ראשון שהאדם יכול לכוון, זה בוא תהיה מפוקס על הגוף הפיזי. תחושות, כן? נשימה, כבר אני תשומת לב כאן ולא שם, את והוא וזה, נכון? עכשיו מפה בעצם מחשבות, שזה יותר מכונס.
ברגע שמודעים למחשבות, בעצם יש יותר תשומת לב על המחשבה, נכון? כלומר, יותר קרובים לאור, ואז יש המחשבה פשוט לוקחת את ההשתקפות של האור, וזה נראה המודעות, וזה ככה מאפשר לה לראות מחשבה, או למחשבה להיראות. רק... זה מה שמתעתע פה, בעיניי זה שהחוויה היא שאני מהירה, רק עדיין יש, הרי החוויה של הערות היא בעצם היעדר מחשבה, או גם לא בכך, אני פשוט לא מצליחה לראות איך זה שהחוויה היא של, של זה שמהיר, ועדיין המנגנון הזה של הטוב הזה והנפס יכול להיראות. איך זה יכול להיראות? כי התשומת לב עדיין נעה מהר למחשבה. התשומת לב היא של התודעה. כן, היא בעצם, הפנים יוצאות החוצה, מופנות, ואין חוויה מלאה באותו רגע של עצמך. ברגע שיש חוויה מלאה של עצמך, כן. היא כל כך... היא מוחלטת. כל כך מוחלטת, שאין אפילו... אתה לא יודע שאתה מאיר את עצמך. אתה רק חווה את... אין דבר, רק... אין שום דבר מלבדך. זה החוויה. אז עוד הרעיון הזה, או התחושה הזאת שאני מאיר, זה מחשבה. כן. זה מחשבה שמנסה להבין את ה... כן. רק אי אפשר להבין חוויה של עצמך. אפשר רק להיות, כי זה אתה עצמך. כן. כי מצד אחד אומרים, מודע רק לעצמו בעצמו. ככה מגדירים את זה. מודע לעצמו בעצמו. ואז יש את כל ה-knowledge. וכל ה-knowledge זה... זה מוביל למקום הזה. רק להחזיר את התודעה, להיכנס חזרה לתוך עצמך. זה לא בעיה. פה... הגיעו לנו איזה ספר, הסתכלתי לרגע. איזה קטע. כי מי שאני מוחלט, אז... לכן לא לתודעה שלא תפסיק לעשות עבודה עד שאני שוקע באופן מלא למוחלט, ואז התהיות האלה נעלמו. זה אפילו לא אומר שלא יעלו מחשבות, זה פשוט, זה בלתי נפרד. כן, גם החוויה כשחווים את עצמך באופן מוחלט, זה בכלל לא נוגע בך.